Yeah.
אינו יוז, בוא נראה אתכם, זה עזרה לרקוד לחבה לרקוד איתה.
רבה שאתם איתנו כאן הערב, איזה כיף. תודה רבה לשחר לוי וכל קיבוץ קטנון שמארחים אותנו, זה כבר פעם שנייה שאנחנו פה, ובאמת מרגישים בבית, תודה רבה. עוד פעם, גיא חדד על הגיטרה, שיר בער על התופים, ראם אדלר על הבאס, דניאל מרקוס על הסקסופון, אריאל אלברגי על החצוצרה. את הקטע הבא שתשמעו, הוא נקרא "נחזור עד אליי", שכתב גיא חדד. תהנו. Thank you.
שרון פה. פלוס לחיים, פלוס. נעשה רגע לחיים. מיכיים, מקווה שאתם נהנים, תודה שבאתם. אמרו לי פה קצת לספר טיפה על הלהקה שלנו, אז אני טיפה אתן לכם קצת פרטים ככה שתדעו. קודם כל השם שלנו זה נולה על שם העיר האגדית בניו אורלינס. ניו אורלינס. בגדול המוזיקה שלנו הרבה באה משם, הרבה דברים שכתבנו, שעשינו עיבודים ביחד. חלק דברים מניו אורלינס, חלק דברים שלנו. זה אנחנו בגדול פחות או יותר. אנחנו נמצאים גם בפייסבוק, גם באינסטגרם, גם ביוטיוב, נולה בנד, אתם תמצאו אותנו, מוזמנים לעקוב אחרינו. בכל מקום. וזהו בגדול, אני יודע. נמשיך נראה לי. כמה זמן אנחנו כבר... כן, זה חשוב. אנחנו כבר כמעט שנתיים עובדים ביחד, אנחנו מתאמנים ממש פה קרוב לפאב, יש פה חדר חזרות שקיבוץ געתון עוזרים לנו ככה להתאמן. אז תודה לקיבוץ געתון שתמיד בשבילנו זה כמו הבית. שירקה פה מקיבוץ געתון, כולנו מהאזור. זהו בגדול, בואו נמשיך ליהנות מהמוזיקה.